שלום, אני אילנה, ושוב אנחנו בסרטון של לימוד, והפעם הסרטון שלנו הוא בנושא של כללים של חיפוש במילון. איך אנחנו מחפשים מילים במילון. אז נתחיל. יש לנו מספר כללים שכדאי לעבוד לפיהם, אחרת באמת לא נצליח למצוא את המילים. אז הכלל הראשון שלנו, כדי לחפש מילה במילון, נחפש אותה תמיד בצורת היחיד. כלומר, אם אני צריכה לחפש לדוגמה את המילה חסידות, אני אחפש אותם בצורת היחיד, אז חסידות זה הרבות, והיחידה היא חסידה, וככה אני אחפש אותה. חסידות אף פעם לא יהיה לי במילון, רק אם אני אהפוך את זה ליחידה, ואני אחפש את המילה ביחיד. עוד דוגמה, בפעם נתתי דוגמה שהיא ברבים ולא ברבות, מגפיים זה ברבים, אז כדי לחפש אותה במילון אני חייבת להפוך אותה ליחיד, אז הרבה מגפיים, אבל מגף אחד, ואני אחפש את המילה מגף. אז כל מילה שנמצאת ברבים, ואתם מזהים את הרבים לפי הסיומת אות אצל בנות, ואם אצל זכרים, אז אתם פשוט הופכים את זה ליחיד, מורידים את הסיומת וממשיכים לחפש. הכלל השני שלנו, כדי לחפש מילה, נוריד ממנה את כל האותיות המוספיות. לפעמים יש אותיות שמתחברים למילה, ואנחנו בעצם צריכים להוריד את זה כדי להגיע למילת הבסיס, המילה הראשונית. לדוגמה, במשפט הזה, דני אכל את הדבלה. אני לא יכולה לדעת מהי דבלה. אני יודעת שזה מאכל, הוא אכל את זה, אבל אני לא יודעת מה זה דבלה. אבל אני שמה לב שיש כאן הידוע לפני המילה. אז אני פשוט אוריד את הידוע ואני אחפש את המילה דבלה. אם אני אחפש הדבלה, אני לא אמצא אותה במילון. רק אם אני אוריד את הידוע שהיא בעצם מחוברת למילה, אז אני מגיעה למילת הבסיס. משפט נוסף. דני היה בתל הגבוה. אז גם פה יש לי מילה שהיא קשה, אני לא יודעת מה זה תל. אני יודעת שהוא היה שם, אני יודעת שזה מקום, אני יודעת שזה מקום גבוה, אבל אני לא יודעת מה זה. מה זה תל? אז אם אני מחפשת ואני רואה שיש כאן בתל, אני צריכה בעצם להוריד את האות ב' ולחפש את המילה תל, שהיא מילת הבסיס. כלל שלישי. כדי לאתר פועל. פועל בעצם מילה שהיא פעולה במילון, נעביר אותה לצורת היסוד. כלומר, ולמדנו את השיטה, להגיד פשוט הוא אתמול. אז אם כתוב שליפת נשרו שתי שיניים, אז נשרו זה ברבים, אז הוא אתמול נשר. ובעצם אני אחפש את המילת הבסיס שהיא נשר. אותו דבר בכל מיני פעלים. הם ניטרו כל היום, אז במקום ניטרו, הוא אתמול ניטר. ניטר, מחפשים את המילה ניטר וכן הלאה. תמיד להפוך את זה למילת הבסיס של הפועל. כלל רביעי ואחרון להפעם, דו משמעות. מה זה אומר דו משמעות? כמו דו ספרתי. דו ספרתי זה מספר שיש לו שתי ספרות. אז דו משמעות זה מילה שבעצם יש לה שתי משמעויות. למילה אחת יכולות להיות משמעויות שונות. כאשר מחפשים משמעות של מילה, פשוט בוחרים את המשמעות שמתאימה להקשר במשפט ממנו לקחנו אותה. אז אם אני יודעת, יש לי כאן מילה שכתוב חל. כשחיפשתי במילון מצאתי שיש לה בעצם שני פירושים. פירוש אחד אומרים חל זה רקד, ובפירוש השני אומרים חל זה קרה, התקיים ביום מסוים. אז זה פשוט לפי המשפט. אז אם המשפט שלי היה, דני חל כשקיבל גור כלבים, אני צריכה לחשוב האם חל הוא רקד כשהוא שמע שהוא יקבל גור כלבים, או הוא קרא ביום מסוים שהוא שמע שהוא קיבל גור כלבים. אנחנו כאן, אני יודעת שבהתרגשות בדרך כלל רוקדים, ולכן אני אדע שבמקרה הזה חל זה רקד. דני רקד כשהוא יקבל גור כלבים. עוד משפט, חג הסיגד חל היום. אז חג הסיגד לא רקד היום, החג הוא לא רוקד, אבל אני יודעת שהוא קרא, הוא התקיים ביום מסוים, אז הוא התקיים היום. ואלה בעצם הפירושים של שתי המילים. במקרה הזה דני רקד, ובמקרה הזה החג בעצם קרה והתקיים. אז אם אנחנו נעבוד לפי הכללים האלה כל הזמן, לחפש את המילים תמיד בצורת היחיד,
תמיד להוריד את המוספיות, אם יש אותיות שמתחברות, פשוט להוריד אותם ולנקות אותם. לאתר פועל במילון תמיד נעביר אותו למילת הבסיס שלו, שזה הוא אתמול. תזכרו את הוא אתמול, ככה גם מוצאים שורש, וככה גם מחפשים במילון. ואם יש לנו בעצם במילון שתי משמעויות או יותר, אנחנו נבחר את המתאימה מבחינת ההקשר. אז אלה הכללים שרציתי ללמד אתכם, וכל אחד מכם יקבל, יש פה משימה שהכנתי לכם, אתם תקבלו אותה כבר מודפסת, אבל שימו לב ששמתי כאן מילים. במילים האלה, בכל אחת מהם צריך לעשות איזושהי פעולה כדי למצוא איך היא תופיע במילון, וכל אחת מהם אתם תצטרכו לעבור על הכללים ולבדוק איך תחפשו אותה במילון, באיזה אות תחפשו אותה, ובאיזה עמוד מצאתם אותה במילון. ותזכרו שאם בחיפוש במילון עובדים לפי הכללים, תמיד מצליחים למצוא את המילים. אז זה הכל להפעם חמודים, וניפגש בסרטון הבא.